כיצד נכנסים למאגרי המידע המקוונים מהבית? קודם כל נלך ל-ono.ac.il, נלחץ על אזור אישי ועל סטודנטים, וניכנס עם תעודת זהות וסיסמה. נלחץ על ספרייה, נגלול טיפה למטה ונבחר בספרייה מאגרי מידע מקוונים. אנחנו נעתיק את המייל הזה שמסתיים ב365.ono.ac.il על ידי לחיצה על התיבה הירוקה. נלחץ על התיבה הירוקה ונאשר ב-OK. האימייל הוא עתק. נגלול למטה ונלחץ להמשך למאגרי המידע, לחצו כאן. רשימת מאגרי המידע נפתחת בהמשך. אם אני אגלול טיפה למטה אני אראה את הרשימה. מאגרי המידע מסודרים לפי א-ב, לפי השם שלהם. אני יכולה לגלול למטה עד שאני אראה את המאגר שאני צריכה. האפשרות השנייה שלי היא לרשום את שם המאגר. למשל, אם אני ארשום מפתח, אז יעלה לי מפתח חיפה. אם אני ארשום כותר, יעלה לי מאגר כותר. אז בואו נלחץ על מאגר כותר. עכשיו אני צריכה להדביק את המייל שלי. על ידי קונטרול V אני מדביקה את המייל ולוחצת על Next. ורושמת כאן את הסיסמה לתחנת מידע. אותה הסיסמה איתה אני נכנסת למערכת, לתחנת המידע. המערכת פותחת עכשיו את מאגר כותר. לפעמים אנחנו נצטרך לאמת על ידי הכנסת מספר הטלפון שלנו. אנחנו מקלידים את מספר הטלפון, מקבלים SMS עם קוד. את הקוד הזה רושמים במערכת ואז אנחנו ניכנס למאגר המידע. במידה ונתקלים בחלון כזה שבו רשום כניסה למאגרי מידע או מרצי פנים, אנחנו נבחר באפשרות הראשונה כניסה למאגרי מידע. בהצלחה. אם יש לכם שאלות כלשהן אתם מוזמנים לפנות אלינו או למחשוב.